35,000 שקלים שכר לימוד לשנה. לא מדובר באוניברסיטה יוקרתית, אלא בבית ספר תיכון חדש, שיחל לפעול כאן בתחילת שנת הלימודים הבאה, כיתות של 12 תלמידים. האם זה עוד חלק בפער שהולך וגדל בחברה הישראלית, או שמא מדובר במהלך בלתי נמנע על רקע ההישגים של מערכת החינוך שלנו? ואולי גם וגם. הכתבה של רותי שילוני. הרעיון היה לייצר סביבת למידה שהיא מאוד מאוד נעימה. בכל בניין יש גם כיתות העשרה, חדר המוזיקה, חדר האומנות, ספרייה. זה בעיקרון החדר אוכל. כל בית הספר מרושת ברשת אינטרנט אלחוטית. תשכחו לרגע כל מה שאתם מדמיינים כשאומרים לכם בית ספר תיכון. הדחיקו את המסדרונות הארוכים, הבניינים הגדולים וכיתות הענק, ותדמיינו משהו אחר. תלמיד אצלנו בעצם יוכל גם לקבל ארוחת צהריים וגם לקבל שיעורי העשרה וגם שיעורים פרטיים וגם חוגים, וכל המסגרת הזאת אמורה להיכנס בין 8:30 לשעה 4:30 אחר הצהריים. ואלה כבר המורים של תיכון חברותה, התיכון הפרטי החדש שיפתח את שעריו ב-1 בספטמבר. אותם לא תפגשו בהפגנות המורים, פשוט כי הם מרוויחים הרבה יותר ממורים רגילים. ואלה התלמידים שנבחרו להיות המחזור הראשון, וככה ייראה שיעור. לא צריך להרים את הכל, פשוט כי יש פה 12 תלמידים בכיתה. כל אחד ישלם 35,000 שקלים לשנה עבור הזכות להיות פה, כדי להפוך יום אחד לחבר באליטה הישראלית. בכותרת של בית הספר כתבנו בית הספר למנהיגות ולתרבות. כשבעצם הרעיון הוא הרי לא באמת להוציא מכאן מנהיגים שמחר יגידו אחריי. הרעיון הוא שיהיה פה ילדים, ואחר כך בני נוער, ואחר כך בוגרים, שיש להם את הכלים האלה. ועם הכלים האלה הם מסוגלים להוביל את החברה קדימה. את המודל לא המציאו כאן. בתי ספר פרטיים רבים בארצות הברית וגם בבריטניה גידלו דורות שלמים של בני אצולה שמיועדים לגדולה. עכשיו מנסים לגייר את הפורמט. אנחנו באמת רוצים להיות אליטיסטים, אנחנו רוצים לחנך לאליטיזם. הקמנו מדינה בשביל שתהיה מודל וסמל, ואנחנו לא כך מצליחים. ואם אזרחים לא ייקחו אחריות, וינסו ליצור אליטה אינטלקטואלית, חברתית, אז אנחנו נמשיך להידרדר מדחי לדחי, ונהיה באמת עולם שלישי, לא נשאף לעולם שלישי. אז איך הופכים לבית ספר אליטיסטי, והאם רק מי שהוריו יכולים לשלם בכל שנה סכום דומה למה שעולה תואר באוניברסיטה ראויים להיחשב מנהיגים? איך הגעת אלינו? למה? איך מצאתם בית הספר? באיזשהו מקום רציתי לדעת אם אני מנהיגה. אולי אם אני אתקבל לבית הספר הזה, אז זה אומר משהו. מה את רוצה שיהיה כאן שאין לך היום בבית ספר? בעצם מה שיש, כאילו מה שאתם חושבים שהכיתות מאוד קטנות, כי לי ממש קשה עם זה שאנחנו הרבה תלמידים בכיתה. מאות ילדים בוגרי זין וחט ניסו בחודשים האחרונים להתקבל לחברותה, להוכיח שיש להם את הניצוץ. תחילה מילאו שאלונים, אחר כך עשו בחינות, ולבסוף עברו רעיון אישי. אנחנו מנסים להבין שם בסופו של דבר, האם באמת התלמיד הזה בא עם אותו ברק בעיניים ואומר, אני מוכן להתחייב למסגרת שהיא מסגרת לא קלה. היא יום לימודים ארוך, עם הרבה עומס. יש פה לפניכם מבוך של קרני לייזר עם תניות, שעל מנת להגיע לצד שני ולהציל את האנושות, הדרך היחידה שלכם לעבור זה בעזרת החבר שלכם. השבוע נפגשו חלק מבני המזל שעברו את כל המיונים בהצלחה ליום גיבוש, לקבל שיעור קצר בחיפוש הדרך. עוד כופפיות. אוקיי, מערבה ותרים רגל. מאחורי הרעיון להקים בית ספר עם תקציב כמעט בלתי מוגבל עומד דרור אלוני. גם הבן של גם איש חינוך בעצמו, שניסה לשנות את המערכת מבפנים כשהיה מנהל גימנסיה הרצליה. ניסה, התייאש והחליט יחד עם קבוצת מייסדים שחייבים לפעול. יש צורך לבצע את השינוי בפנים. שינוי בפנים יארך שנים רבות. מה נאמר לילד שהוא סיים כיתה ו' עכשיו, והוא עולה לכיתה ז', ואני אגיד לו, שמע, תוך 10 שנים יש שיפור במערכת החינוך. מה זה אומר לגביו? שהוא יעשה הולד עכשיו, יחכה 10 שנים, ובגיל 20 יצטרף למערכת החינוך עוד פעם? אם רק שכבה קטנה תלמד בבתי ספר טובים מאוד, והשאר לא, אז איפה תהיה רוב החברה הישראלית? גם חיה שוהם, מנהלת תיכון חדש, הייתה חולמת על 12 עד 24 תלמידים בכיתה. גם היא הייתה רוצה שעות תגבור, העשרה, ארוחה חמה, מרחבים ירוקים, 2 מחנכים לכיתה ומורים עם מוטיבציה. אבל מה לעשות, חיה עובדת בתוך המערכת. בית ספר אליטיסטי מהסוג הזה בהכרח לא מחנך לערכים. רק בבית ספר כמו שלנו, שיש בו אינטגרציה
ומכירים תלמידים מכל שכבות האוכלוסייה. ניתן לדבר על שוויון הזדמנויות, ניתן לדבר על עזרה לזולת, ניתן לדבר על סבלנות, על סובלנות. אנחנו נעבור היום שיעור בנושא מנהיגות. חזרה לחברותה, כאן מתחיל שיעור סביב השולחן העגול. את הדיון על הנסיך הקטן מעביר רונן. הוא השתחרר לא מזמן מקבע כקצין ביחידה קרבית והחליט להגשים חלום להיות מורה. כאן הוא ילמד את המקצועות חברה ישראלית ומנהיגות. אנחנו הולכים לבלות פה הרבה מאוד שעות בשבוע. וגם מתוגמלים בצורה, אני אמרתי כשבאתי לפה שהתנאי הראשון שלי הוא שגם אני אוכל לתת חינוך טוב לילדים שלי בבית ולקיים משפחה סבירה ונורמלית. אני לא מתכוון להתעשר פה, וטפו אני גם לא אתעשר פה, זה בסדר. מי שצריך להתחיל לדאוג לחשבון הבנק שלו הם ההורים. 35,000 שקלים בשנה כבר אמרנו. הוצאה כבדה עבור משפחה. הוצאה כבדה. אבל אני לא חושבת שזו הוצאה שאני לא אוכל לעמוד בה. היא תקשה עליי ביום יום, אבל אני לא אוותר עליה למען גיא. אני חושבת אני חייבת לו את זה. משכורת או 2 וזה חוזר. יבוא הפיידיי. אני אושיב אותו על הכיסא ונתחיל להתחשבן. יש לי בחוץ פיאט, אין לנו ג'יפ בחוץ. אבל מהעבר השני אנחנו משקיעים המון כספים בחינוך. כל ההורים שתבואי לפגוש בהמשך הם הורים כאלה, אנחנו לא יחידים. וזה באמת מכעיס, וזה מכעיס בצדק. כי מצופה ממדינה שכמו שהיא דואגת לביטחון ולבריאות, היא צריכה לדאוג גם לחינוך ראוי לאזרחיה. במקום שהיא נכשלה, אז אזרחים נכנסים לתוך נעליה. בבית הספר מנסים להדוף בכל דרך את הסטיגמה של בית ספר לעשירים בלבד. הקימו מערך נרחב של מלגות, ודואגים לחזור שוב ושוב על אותה המנטרה. לא יהיה תלמיד לעולם שיוכל וירצה ויתאים ללמוד כאן, ובגלל שידם של הוריו אינה משגת הוא לא ילמד כאן. תלמידים שמתאימים יתקבלו. אנחנו נדאג להם לאספקט הכלכלי. תלמידים טובים מאוד מושכים את האחרים למעלה, ועם תלמידים טובים מאוד אנחנו נדלדל מתלמידים טובים מאוד, לא כולם ילכו כמובן, אבל חלקם, ולא יהיו כאן, זה יפגע גם בכל האוכלוסייה מבחינת רמת הלימודים. זה כמובן לא יקרה מחר, אבל הדילמה נשארת פתוחה. ב1 בספטמבר ישבו סביב השולחן העגול 100 תלמידים נרגשים. האם הם יהיו פורצי הדרך או שהם ההבטחה שהכזיבה? האם יצליחו ליצור אלטרנטיבה אמיתית או שהם רק יפגעו במערכת הקיימת? בחינוך כמו בחינוך צריך הרבה זמן, סבלנות ואמונה כדי לחכות לתוצאות.